שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ ההישרדות ביוטיוב. לי קוראים גיא סרוסי, המצונן מאוד, והיום אנחנו בסקירה של סכין שחיכיתם לסקירה שלה כבר הרבה זמן, הקולד סטיל קודו. הקולד סטיל קודו היא רפליקה או תעתיק זהה לסכין שיוצרה במאה שעברה בגרמניה, סכין שנקראת אוקופי, ואוקופי זה סוג של יחמור באפריקה, באזור קונגו. תודה כמובן למוטי לזר ולסער נודל על כל החומר שהם חושפים וממנו גם אני לומד. אני זוכר את האוקפי הראשונה במחסן אצל סבא שלי, היו לו כמה כאלה, והוא נהג להשאיר אותם פתוחות וללפף בד ומסקנטייפ על הידית כדי לעשות אותה יותר שמנה לעבודה. היו להם אז ידיות עץ, וכל סטיל בעצם עשו רפליקה זהה מבחינת הרבה מאוד דברים, איכות חומרים קצת אחרת, לטובה, וקראו לה קודו, שזה גם כן סוג של יחמור או משהו דומה. בכל אופן אתם יכולים לראות כאן את הסכין. הסכין היא סכין קלאסית, יפהפייה, שדי מתאהבים בה ממבט ראשון. אני רציתי קצת לשחק איתה ולעבוד איתה לפני שאני עושה את הסקירה. המשקל שלה הוא אמרתי מצונן, לא? המשקל שלה הוא 75 גרם, שזה כלום. קל מאוד בכיס, פרופיל מאוד דק. אתם יכולים לזרוק אותה בכיס האחורי של המכנסיים או בכיס הקדמי ואתם פשוט תשכחו שהיא שם, בניגוד לאולרים אחרים שהם קצת יותר שמנמנים. בשביל המחיר שלה מקבלים פה הרבה מאוד סכין. אורך כולל של 25 סנטימטרים ולהב של 10.5 סנטימטר. תראו כמה סכין מקבלים בשביל הכסף הזה. זו סכין שהיא סכין עבודה, מיועדת להכל, חיתוך, גילוף, פירות, ירקות, עיבוד בשר. יש לה קליפ פוינט מאוד טוב, אז היא תעשה עבודה טובה גם בעיבוד אור. גילופים, הטלה, כל מי שהייתה לו אוקפי מעץ, עם ידית מעץ של פעם, הטיל אותה לפחות פעם אחת על עצים. היו להם להבי קרבון, פה זה להב סטיינלס סטיל, אני אכתוב לכם את הסוג למטה. קצת קשה להשחזה, אבל בסוף מגיעים ליופי של איכות. הסכין הזו היא סכין כרגע שמגלחת. לא יודע אם אתם רואים. אוקיי. קצת עבדתי על הלהב, קצת סטרופינג, והיא מגלחת. אז באמת יופי של סכין, הרבה מאוד להב. כדי להבין עד כמה היא גדולה, בואו נעשה קצת השוואה לגדלים של סכינים. ויקטורינוקס רגיל. אופינל מספר 8. ויקטורינוקס גדול. ובק 110 אימתנית. אוקיי, פתאום הבק נראית קצת קטנה אפילו. אז באמת מקבלים פה הרבה מאוד תמורה לכסף. בואו נדבר רגע על מנגנון הנעילה, כי זה באמת אחד הדברים הכי חשובים בקודו. מנגנון הנעילה הזה זה אחד המנגנונים הבאמת יותר חזקים שיש. יש כאלה שאומרים שבכלל המנגנון הזה הומצא במאה ה-17. מדובר פה כמובן על אולר מתקפלת, אז יש לנו ציר, אבל המנגנון עצמו הוא מנגנון נעילת טבעת. יש כאן פלח, מתכת מאוד רציני, שפשוט נועל את הלהב במקום, והסכנה הכי גדולה זה כשמנסים לסגור. הרבה פעמים אנשים מנסים למשוך את זה ולדחוף את הלהב. חבר'ה, זה יקצות לכם אצבעות. יש שתי דרכים בטוחות לסגור את הלהב הזה. אני צריך לרדת פה על הברכיים כדי להראות לכם. אחת היא להחזיק את הסכין ביד שבה אתם עובדים, למשוך את הטבעת אחורה עם האצבע המורה. אוקיי, אתם יכולים לראות פה, אתם רואים שזה מתרומם, אבל צריך להשקיע הרבה כוח. למשוך, לדחוף קצת עם האגודל ולהניח. עכשיו לסגור את הסכין, אוקיי?
שוב, מחזיק את הסכין, מושך ודוחף קדימה, קליק אחד, סוגר את הסכין. דרך נוספת לסגור את הסכין היא להכניס את האצבע המורה לתוך הטבעת, ביד שאיתה אתם עובדים, אוקיי? לדחוף גם עם הזרת, האצבעות האלה, וגם עם הבוהן, ולמשוך את הטבעת. נסגר, אוקיי? שוב. אוקיי? היא לא זזה, היא במקום. אתם רואים, אני דוחף עם האצבעות האלה. היא תלויה, ועל זה במקום, ולמשוך את הטבעת עם האצבעות. והיא נסגרת. אוקיי? אז אלה שתי הדרכים באמת לסגור אותה בצורה בטוחה. כל מי שמנסה למשוך ואז לדחוף, וואלה, אני ראיתי אנשים קוצצים את הזרת בכל מיני סגירות נוראיות, אז להיזהר מזה. עשו פה סך הכל עבודה טובה, איכות חומרים מאוד טובה. הסכין הזו אמורה להיות סכין לכל מטרה, לעבודה, לכיסוחים, והיא יכולה להיות באמת יופי של EDC בטיולים. המחיר שלה אמור להיות באמת מאוד מאוד אקונומי, מאוד זול, היא נעה בין, בואו נגיד, $10 ל$12. זה המחיר שלה, אני מוכר אותה באתר ב-115 שקלים כולל משלוח, אז בעצם המחיר שלה הוא 100 שקל, שזה לא הרבה לכזה גודל של דולר. מה עוד אני יכול לספר עליה? זהו, יופי של סכין, ניקח אותה קצת לשטח, אולי נעשה איתה איזה סרטון. תשמעו, ברגע שהנעילה הזאת נסגרת, זה די פיקס בלייד לכל דבר. פשוט כאילו אחלה של כלי. ככה להראות לכם את החדות. אוקיי. מקווה שאהבתם את הסקירה הזאת. אנחנו נתראה בסרטונים הבאים. יאללה ביי.